יצא החוצה הביט, וחזר, שוב ראה, חזר עם רעיונות חדשים, מטרות בראשו, פרויקטים לעקוב אחריהם, לטהר את המנטליות האנושית מול היקום. מסתכל על העולם שוב הולך וחוזר בלי הפסקה כמו נד נדע, רעיונות חדשים צצים, מטרות להפוך, יצא וראה שיכול להתגשם, חזר עם אנרגיה והתמסרות למטרות חדשות, מתואר שמחה בהגשמה. מסתכל על העולם שוב הולך וחוזר בלי הפסקה כמו נד נדע, רעיונות חדשים